ארציכם שממה, עריכם שרופות אש, אדמתכם מנגדכם, זרים אוכלים אותה. זה לא התקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו. מתחילת המלחמה כמעט 100,000 דונם נשרפו מהצפון עד הדרום. ועל זה נאמר בנביא, ארציכם שממה, עריכם שרופות אש. אני אומר לכם, מה שכתוב בנביא זכריה מתקיים. מה שכתוב בנביא ישעיהו מתקיים. כל מה שכתוב בתורה, הכל מתקיים. זה מה שמפחיד. שהכל מתקיים לנו. ונכנסים לפה המון כלי טייס. כאילו הכל פרוץ. זה לא כאילו. הכל פרוץ. כי אומר דוד המלך, אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה. אבל שיש פרץ בינינו, יש יוצאת ויש צבחה. ואומרת הגמרא, אמר רבי אבא בר כהנא, גדולה עשרת הטבעת יותר מ-48 נביאים ושבע נביאות שנתנבאו להם ישראל. עשרת הטבעת שהסיר המלך אחשוורוש והעביר אותה לאמן. זה יותר גדול מכל הנביאים שנתנבאו לישראל. יותר מ-48 נביאים ושבע נביאות שנתנבאו להם ישראל שלא הצליחו להחזיר אותם למוטב. ואילו עשרת הטבעת שהסיר המלך אחשוורוש והעביר אותה לאמן, לאחמדינג'אד, שהעביר אותה עכשיו, זה מחזיר את עם ישראל למוטב. רבנים צועקים שנים. מתי אנשים חזרו בתשובה? בשביעי באוקטובר. למה? עשרת הטבעת. יותר מכל הנביאים שצעקו וכל הרבנים וכל הדרשנים במשך כל הדורות. מי מחזיר אותך בתשובה? האויב. כל חייל שנופל זה חורבן בית המקדש. כל חייל שנפצע חס ושלום או שנופל חס ושלום זה חורבן בית המקדש. שאלו תלמידיו של רבי אליעזר בגמרא, רבנו, תלמד אותנו איך ניצלים מחבלו של משיח. עכשיו אנחנו בימים של חבלי משיח, איך ניצלים מזה? אמר להם, תעסקו בתורה ובגמילות חסדים. אגיד לך אדם הטוב, ומה אדוני דורש ממך? כי אם עשות משפט ואהבת חסד והצנע הלכת עם אלוהיך. תראה מה הקדוש ברוך הוא אומר לך, אתה יודע מה אני רוצה ממך? שתהיה בעל חסד, בעל נתינה, שלא תצייר אף יהודי, שתשפוט אנשים כמו שצריך, לזכות, לא כל הזמן לרע. אנשים לא מתעוררים, רבותיי. אתם רואים שהצוללות כבר מתיישרות לימין אל מול איראן. אתם רואים שגם סוריה נכנסת למערכה. אתם רואים שגם רוסיה נכנסת למערכה. רואים שגם דרום קוריאה וסין רוצים להצטרף למערכה הגדולה. ואתם רואים לאן כל זה הולך. ואתם רואים שסגרו את כל המרחב האווירי. ואתם רואים שכבר מכינים את הקרקע למשהו שעוד לא היה במזרח התיכון. אני אמר לכם רבותיי, אנחנו נמצאים היום ברחמים מאוד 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 גדולים. מאוד גדולים של הקדוש ברוך הוא. ענקיים, אבל שאנחנו נתעורר רבותיי. כי השעון עכשיו הוא לא לטובתנו. כל זמן שעובר זה רחמים של הקדוש ברוך הוא. אני אומר לכם, אני מקווה מאוד שלא יהיה מאוחר מדי, שאנשים יתעוררו בזמן.